אתה יודע, כל שבוע זה אותו הדבר. יעקב צריך לאסוף אותי בעוד 5 דקות. אז אולי לא תלך היום. אתה יודע כמה אבא לא שמח שאתה לא פה לקידוש? לא הולך. כל פעם אני צריך להסביר לך מחדש אותו הדבר. להסביר לי מה מחדש? שכדורגל כל כך חשוב לך ושאתה חייב להיות שם? זה לא הוגן. אני כל פעם צריכה לעשות הכל בבית. ואתה הולך לכדורגל שלך, לשכוח מהצרות וכל השטויות האלה. איזה צרות בכלל יש לך? אני צריכה להתעסק עם הכל בבית. זה לא הוגן. אבא שלי כבר שואל אם אני אלמנה, כי אני באה ליד הבית, לידי. אבא שלך כזה כנודניק. להתראות. אוי, מה המצב? אבא מת. כל שבוע מחדש, הזקן הזה חייב להיחנק עם עצם של דג באמצע ארוחת הערב, ולמות לאשתי בידיים. היא כל הזמן אומרת לי, הוא חרחר, ולא ידעתי מה לעשות. אם היית כאן, אולי היית יכול לעשות משהו. אתה הרי נהג אמבולנס, אתה מבין בכאלה דברים. המילים האלה דוקרות אותי כמו סכין. אחרי זה, כל השבוע, אני מסתובב עם הרגשת אשמה מסריחה, כל פעם מחדש. כמו אידיוט. אף פעם אני לא לומד. איזה זמן מוזר היה לי בחובזה. איזה אנשים יוצאי דופן פגשתי. רקדתי לידם, לבשתי את הבגדים שלהם בחובזה, וישנתי במיטות שלהם שם בחובזה. ואכלתי את המאכלים שלהם שם בחובזה. ונשקתי את התינוקות שלהם שם בחובזה. וכל זה במשך שבוע שלם. אבל אושר זה לא דבר מדבק. شبعنا غير لجي متامر صوناتن صام لجين يم لجي تقابو يلونال يتسكلون من يورد لنا نانو نانو ناي نانو نانو ناي كانتلي غداي نانو نانو ناي نانو نانو ناي كانتلي غداي ממעמקים קראתי אלייך בואי אליי בשובך יחזור שוב האור